ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו עולי ישראל, ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM. אני אגיד כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו עד גלי ישראל, כי ככה אני פותח כל תוכנית, אבל האמת היא שאנחנו מקליטים היום מהאויו, פה עם הרב שמואל אליהו ועם הראל חצרוני, בתוכנית אקטואליה יהודית של ערב שבת פרשת תולדות תשפ"ד, תוכנית שבעזרת השם אנחנו נסה לראות מה קורה בעם ישראל, מה קורה בעם ישראל הזה. תודות לרדיו גלי ישראל, דניאל בן יוסף, מיכל אנקרמן וכל החבר'ה שישדרו את השידור הזה. אבל כבוד הרב, כן. מה שלום הרב שמואל אליהו? שאלה מאוד מאוד מאתגרת, כי מצד אחד ארצה לומר לך זהב גן עדן, אבל אנחנו, התחושות הן אחרות, התחושות הן, מצד אחד אני ממש מרגיש שזה אחת השעות הגדולות ביותר של עם ישראל. אחדות, מסירות נפש. לא של אדם אחד, של מאות אלפים. התגייסות אדירה של גם מי שלא מגויס לצבא, של אנשים בבית, של ההורים, של הילדים. אתה רואה בכל מחנה צבאי את עם ישראל בא ומביא מנגלי, גופיות, אתה רואה התגייסות. מדהים, מדהים, מדהים. אתה רואה את ההתגייסות של ה-300,000 יהודים בוושינגטון? אני נדהמתי. אני הבוקר בירכתי אשר בחר בנו מכל העמים, בכיף לכוונה. כל החודש הזה אני מברך, חודש וחצי האחרונים אני מברך בכיף לכוונה, אבל הפעם בכיף לכפליים. אתה רואה עם כלבי יקום וכארי יתנסה. אתה אומר, רגע, זה אותו צבא שהיה שבת הבוקר בשמחת תורה, זה לא צבא אחר, זה עם אחר, זה אנחנו שני ימים שונים. זה עם בלי אסתר פנים. זה לא יאומן. אז אני מצד אחד מרגיש כאילו אני נמצא ביציאת מצרים, לא פחות, לא פחות. מצד שני, אתה יודע, אתה הולך למשפחות שקולות, כמו שגם אני וגם אתה, וכולנו הולכים בימים האלה, ואתה אומר, מה זה, איך אפשר לדבר? אתמול בערב מישהו התקשר אליי, אמר לי, הרגע קיבלתי בשורה. על בן שנהרג. בדיוק. מה תגיד לבן אדם כזה? ואתה יודע, בחרתי לדבר על מילים מרוממות. למרות ש... גדלות. כן, פחדתי קצת. והם עונים לי באותם מילים. למה העזתי? כי בכל החודש וחצי האחרונים, כשפגשתי משפחות שקולות, גיליתי שלא רק בן מסר את נפשו על קידוש השם, ואין כל בריאה יכולה לעמוד מחיצתו. מסתבר שכל החיים שלהם יהיו כאלה. זה לא פתאום זה מישהו בשנייה החליט למסור את נפשו. זה מי שחי ככה. חי ככה. וההורים שלו גידלו אותו ככה. ממש כך. הם גידלו אותו לגדלות. לגדלות. לבואה. בדיוק. ואהבת לרעך כמוך בשיא. אז הוא חי כך. וגבורה, ואומץ, ואמונה. והתוצאה, השם, שהוא עלם הלך ונכנס נכנס לעזה, הוא נכנס ללבנון, הוא נכנס למקום אחר, שזה גבורה עצומה. וכשאתה מדבר איתם בתוך השיבה, אתה שומע דיבורים כאלה, ואתה אתה לא מתפלא. אני מתפלא כל רגע מחדש. אין רגע שלא מתפלא. כל יום מחדש. אבל איך יצא ילד כזה, שמוכן להיכנס לכביכול גובה עריות בכזאת גבורה, בגבורה של דוד המלך, אם לא גדל בבית כזה? ברור. לא, הכל מסתדר לי בשכל, ובסוף אני מתפלא. כתוב, כי יפלא בעיני העם הזה, גם בעיניי יפלא. אומר הקדוש ברוך הוא, גם בעיניי זה פלא. ואני עומד מול הפלא הזה, כבר חודש וחצי. ואתה, אז מה תגיד? יש הרבה, אני מרגיש שמילים לא יכולות להכיל את התחושות האלה. מצד אחד, את הרוממות האינסופית. את הכאב האינסופי. גדול כאב שברך. אני אספר לך, אני הייתי בשבת באופקים, פגשתי משפחה. כמה משפחות פגשתי, לא אחת.
אבל אני בוחר לספר על משפחה אחת. ממנה תלמד לכל האחרים. כדוגמה לכל השאר. כדוגמה לכל השאר. משפחת אוחיון, שבשבת בבוקר של שמחה טובה, הם קלטו ש... הבינו מה קרה. לא כל המבינים, הבינו, הם הבינו. ואבא ובן יסו חמושים באקדחים מול מחבלים שיש להם מאגים ו-RPG. מה זה, כמו לגו מול בניין? בערך משהו כזה, כמו דוד מול גוליית אולי. והם ואחרים יוצאים להילחם כדי, כי הם מבינים שאם הם לא יצאו להילחם, המחבלים יתדחו באופקים כמו בבארי. רק שבשונה מבארי, זה יישוב עם 100, 200, 300 משפחות, לא יודע כמה יש שם, באופקים יש עשרות אלפי אנשים. כן. אם עיר. לא, עיר. אם לא עוצרים אותם, זה טווח מטורף. והם שימים נפשם בחפם, אבא והבן, עם אקדחים, הולכים להילחם, ועוד אחרים יחד איתם, מצליחים לעצור את המחבלים. ונהרגים. פגשתי את האישה. אז אישה שהתאלמנה ונהיית אם שכולה באותו זמן. בדיוק. ואתה מצפה לראות את האישה הכי מרוסקת עלי אדמות, אבל אתה נדהם לראות את האישה הגיבורה ביותר בעולם. זאת הייתה התגובה ששמעתי מכל הרבנים שהבאנו למשלחת פה לפני שבועיים הרב. זאת הייתה התגובה. ציפינו להגיע לארץ ולראות משפחות מרוסקות, ציפינו לשבת על השיעה על הרצפה ולקרוע קריאה, וראינו עם מרומם. זה ככה. אני הלכתי לנחם את משפחת רב נערן אשחר. סתם דוגמה נביא. אתה בשוק. אתה זוכר, בבי, דיברנו על משפחת רובין. כן, נישי. אותו דבר. כל מקום שאתה הולך. לקחת הרבנים גם נישי רובין. דיברתי עם הבן של הרב נגרי, הרב של מלא אדומים. הרב רפי. אז הבן שלו נהרג. פגשתי אותם בנריה. שלוש משפחות מיישוב אחד. כמו במחולה, שבות מחולה. כל פעם אתה הולך, אתה נדהם, אתה לא מאמין. איזה גבורה. איזה עם. לא יומן. אמרתי להם לאנשי האופקים, אתם צריכים לכתוב את כל הסיפור הזה בספר, וללמד את זה. זה מקצוע ליבה צריך להיות. יותר במתמטיקה, יותר בפיזיקה. סיפורי הגבורה האלה. אבל מה שמדהים זה שאנחנו נתפסנו בסיפורים האלה מלפני, אתה יודע, קום המדינה, ששת הימים, איפה האור, תפסנו את רואי קליין, אתה יודע, כל מיני סיפורים בו... פתאום אתה מבין, תקשיב... עם של רואי קליין. עם של רואי קליין. זה לא יומן. ממש כך. אבל זה בלי סוף. בלי סוף. עכשיו, אי אפשר להמציא את הסיפורים האלה על כולם. אבל זה כולם. זה כולם. אני אומר, כל חייל שנכנס לעזה הוא כזה. גם הוא יוצא בלי סריטה. כל חייל שיושב בגבול הלבנון... דיברתי עם אליהו ליבמן. על הבן שלו, אליקים שלמה בן אבישג, שחטוף בתוך עזה. הוא אומר, תקשיב, היה לו אין סוף הזדמנויות לברוח. אבא נשאר שם, וראה גופה של בחורה, הכביא אותה כדי שחלילה חמאס לא ייקחו אותו לתוך עזה. זה, מנציל אותה, הציל אותה. זה גבורה. לא רק החיילים הרב. עם כלבי יקום. מאיפה זה מגיע הרב? מאיפה עוצמות האלה הרב? דוד. זה הכוח של דוד שמתעורר בתוכנו. בתוך כל אחד. הרב חלב כותב את זה, שלא תחשוב שאני מדמיין לי כזה גם אחרו. הרב מלובביץ' גם כותב משהו, לא? נכון, ממש כך. שזה בתוך, זה לא משיח, זה לא שם, זה בתוכך. דוד זה לא הוא. בקשו את השם אלוהים ואת דוד מלכם, זה הכוח אלוקי בתוכם. הרב אמר לנו פעם בשבת נוח על תחיית המתים, שזה בתוכנו. בדיוק. זה הגברה, זה לא אני המצאתי. זה רב יהודה החביבי שלו. אמת משל היה. אבל האמת היא, יש לך פה את הראל, שאל אותו, יספר לך. זה לא רק בתוך החיילים הגיבורים האלה מתקיים, זה מתקיים בתוך כל... בתוכי אני מרגיש. לי יש הרגשה שאני לא מסוגל לעצור. לא מסוגל להפסיק לעבודיו. זה כאילו...
כאילו יש לך דרייב, אדרנלין שפשוט לא מפסיק. רוח השם. ותכל רוח השם לפעמו בן צורה בן אשתול, כתוב על שמשון, אומר רשי, רוח גבורה מהשם. רוח הגבורה שמפעמת בשמשון, זה רוח השם. אז תחשוב שכל המאות אלפים האלה, הם ונשותיהם, זה רוח השם שמתגלה ברוח גבורה. תראה איזה רוח השם יש עלינו עכשיו. ואנשים בארצות הברית, שפתאום רואים אנטישמיות, גם, לא יושבים בשקט, פתאום קמים. זה אותו עם, אחי. במקרה הם פה ואלה פה. הם כולם צריכים להיות פה. זה בטוח. תשמע, אנחנו מדברים עכשיו, יש עולים חדשים, שנלחמו כמו אריות. חיילים בודדים. חיילים בודדים. והמשפחות שלהם אומרות, הבן נהרג פה, אנחנו עולים. הייתי ביום חמישי שעבר בהלוויה של רוז לובין. שוטרת מגב, הייתה, גדלה באטלנטה. הגיעה בשתי קיץ לארץ עם המחנה קיץ של NCSY, של OU. תאהבה מהארץ. הורים ברוך השם ציונים. אח שלה גם הגיע בקיץ האחרון במחנה הזה. היא הגיעה, התגייצה, שוטרת מגב, נרצחה בעיר העתיקה. NCSY קשור ל-OU משהו? NCSY, כן. באמת היא, כן. NCSY תנועת הנוער שלו, יואב. כן, זה עם, עם כלבי יקום. ואיך לא תברך אשר בחר בנו בכל הכוונה שבעולם. במיוחד שהיום כל החיילים האלה עומדים כנציגי האור מול החושך של עזה. זה לא רק עזה, ערב. לא רק עזה. אנחנו מוקפים בחושך הזה. ואנשים צריכים להבין, החושך הזה לא נגמר בעזה. ודאי שלא, הוא בפריז. אנחנו צריכים לחסל את החושך בעזה. אבל אור מחסל חושך. אוקיי, אז מה, נדליק פנסים? בטח, הנה, יש לך פנס מול העיניים. פנס בשם אריאל חצרוני. כל עם ישראל הוא פנס אחד ענק. אנחנו רק חלקיקים של, אותם, של אותו פנס. כמו כל מיני נורות לד כאלה. חצרוני, אנחנו שומעים מורנו ורבנו הרב שמואל את, ה... את העוצמות שיש ב... את העוצמות שיש אצל המבוגרים. בואו נשמע קצת ממך את העוצמות שיש אצל הצעירים. טוב, עוצמות שיש אצל הצעירים זה כבר כתוב בתורה. אנחנו יודעים שבפרשת משפטים הקדוש ברוך הוא אחרי מתן תורה, אז הולכים להקריב קורבנות. מה זה אומר? הולכים להקריב קורבנות, ככה כתוב בפרשת משפטים. לכאורה, מי שצריך לקרוב קורבנות, זה אלה שאנשי תורה, אנשים מזקנים, ושולחים את נערי בני ישראל. ככה כתוב בפרשת משפטים. דווקא את הנערים. נער זה מלשון התנערות, יודעים לנער. זה לא תמיד שמח לנו. נערי, התעורי, התנערי, התנערי. התנערי מעפר קומי, לשון נער. נפשי בגדי תברתך. בדיוק, שם תמון הנקודת משיח שלנו. בנערים? בנערים, התנערי, מעפר קומי. הם יודעים להקים אותנו מעפר. אנחנו באיזשהו מקום מבוגרים קצת שקועים בעפר, עם כל מיני אידיאולוגיות, הסתכלויות. הם אמת. אמת. לא אנחנו, שאר המבוגרים. שאר המבוגרים. לא אנחנו. כן. והם נערים. ואותם נערים, אנחנו יודעים שבתקופה שלנו יש איזה מושג שנקרא נערי גבעות, שלצערנו הרבה הרבה בתקשורת, צריכים לבקש מהם סליחה. אלה שקראו להם עשבים שוטים. על זה שקראו להם עשבים שוטים. אלה לא עשבים, אלא הם כעת שטול על פלגי מים. שפריו ייתן ביתו ועליו לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. נכון. והם חוד חנית מטורף, גם פה בתוך המציאות הזאת של מלחמה עקובה מדם הזה. ואנחנו ראינו אותם ככה, בעצם יום שבת קודש, כי הצליחו לקבל יותר מרב. שמחת תורה. שמחת תורה, והם ירדו לשטח, עם כלי עבודה שלהם, והם אנשים שהם חיים מה שטח. מה זה השטח? לעזה? ירדו, כן, ממש, לגבולות עזה, לשמו שכחות. על הטנקים, התחילו לתקן טנקים שצריכים תיקון כדי שיהיו קשירים להיכנס לעזה.
זה אותם נערים שוטים. הם לא נערים שוטים. משתבח שמו, הם עוצמות של כוח מטורף, כארז בלבנון נשגה. ויש בהם כוחות אדירים ממש, אם הרב מדבר על הרוח של דוד המלך, אז הם דוד המלך, דוד המלך שהוא עמד מול גוליאת, הוא היה נער. הוא לא היה דוד המלך המבוגר. כן, הוא היה נער, דוד המלך הקטן. אז אם דוד המלך הקטן שהיה נער, עשה את מה שהוא עשה, כנראה שהנערים שלנו יש בהם רוח של דוד המלך ממש, רק צריך להאמין בהם. ואם אנחנו מאמינים בהם, אז אפשר גם לכוון אותם, שהרוח של דוד המלך תצא בצורה הבריאה והטובה, מתוך אחדות, מתוך עוצמה. הרב דיבר פה על לוויות, נכון, על... יש לנו נשים לוויות, יש לנו... נערות. נערות לוויות. אני רואה את הרב, אני רואה את הבנות של זושה. יש לנו, מי שלא יודע, בתוך התוכנית של ה-OU שקוראים לזולה, זולה של חצרוני, יש מדרשה שנפתחה. זושה. מדרשת זושה. לבנות צדיקות מקסימות. הראל, מאז שמחת תורה, אני רואה את הבנות האלה מגיעות לפה כמעט כל יום לבניין של ה-OU. או שהן קושרות ציצית, או שהן עושות פלטות של רוגלחים ודברים טובים בשביל המשפחות של האבלים. או שהן אורזות משחקים למלונות איפה שכל המפונים. או שהן אורזות תיקי עזרה ראשונה למפונים. או שהן... תקשיב. או שהן באות לרודד. או שהן הולכות לבתי חולים. לבתי חולים ולמלונות. ולמלונות בים המלח ולשדה בוקר שהיו שם... כל מיני אנשים טובים מהיישובים מעוטף עזה, או בכל מיני מלונות פה בירושלים. עם סימה. ובצפון. עם סימה הצדיקה הזאת. ועוד פעם, לא רק הזולה ולא רק זושה. רואים את זה בתוך המציאות של כל הנערים והנערות בעם ישראל. אני הייתי, כן, עוד פעם... עם כל הכבוד לכל הזולה וכולי, אני לא יכול להתעלם ממה שאני רואה מסביב. ואני בדרך להורים של אשתי צפונה, כי אשתי עדיין בתוך המציאות שבו אנחנו מתפללים לבריאותה בעזרת השם, מורה בתרעים. אמן. ברוך השם, כבר מתפקדת, וברוך השם אנחנו עובדים על הזיכרון שלה. והיא שלחה אותי להורים שלה, ובדרך כלל... שזה הבורים, נס. כן. בוא נגיד תודה לריבונו של עולם, נס גמור. זה נס נער הטבע. מהרגע שאני רואה מה קרה לאשתי, אין לי שום ספק מה הולך להיות לעם ישראל במעל הטבע, מעבר לכל היגיון, למרות כל מה שחווינו בהתקף לב שעברנו. וחווינו התקף לב מטורף, כמו שאשתי חוותה. אבל אשתי חזרה לתפקד בצורה מטורפת, מעל כל דרך טבע והיגיון, ועם ישראל יעלה מעלה-מעלה עם העוצמות האלה. ואני נוסע לפתח תקווה, אני נוסע לעכו, ובדרך אני עובר בפתח תקווה. כי ביקשו ממני להעביר כל מיני מנות לחיילים, שהם הכינו שם פלטות מטורפים, מטורפות, הכשירו שם מטבחים, שיוכלו לאכול גם חיילים דתיים, והם הביאו הכל גלת כושר, כשר, למהדרין, שיוכלו. מדהים. וכל מי שעושה את זה חבר בכלל לא דתיים. ואני רואה את הנוער שמכניס את זה לאריזות ומביא את הבשרים וזה, זה חבר'ה שכולם שם שאם היינו מסתכלים עליהם, זה היו החבר'ה שמבלים במועדונים ועניינים, ולא צריך לספר מה קורה בחלילה, חיי הלילה בתל אביב וזהו. שהם לאו דווקא יושבים בבית המדרש. הם לא יושבים בבית המדרש, ואני רואה אותם בצורה מטורפת, עטופים בדגלים, הדגלים קשורים להם ככה מאחורה כמו... כמו ציצית שיש לנו, אבל כולם כמו זה של סופרמן. כן, של סופרמן, אבל דגל ישראל. והם עובדים, בנים ובנות, ועם דגלי ישראל, שעליהם כמו ציצית. היה חסר את ארבע כנפות, זהו. והם... עובדים ברבק. באים, כן, וכשאני באתי עם הציצית שלי, אז הם באו להגיד לי תודה. אמרתי להם, אתם אומרים לי תודה? אתם עובדים פה 24/7, לא מפסיקים לבשל, לא מפסיקים להוציא עופות מהתנור, שיהיה אוכל חם לחבר'ה בנווה עטיב, שאני הלכתי להביא להם. כי נסעתי לעכו, אמרתי, טוב, אני נסע גם לנווה עטיב כבר להביא להם את האוכל. על הדרך. על הדרך. והוא אמר לי, תשמע, אתה לא עוזב פה. אני רוצה לתת לך חיבוק.
ואני הוא מתחבק עם הדגל, אני מתחבק עם הציצית שיש לי, ואני אומר, ריבונו של עולם, זה הנער שהיה מפגין נגד הרפורמה. אתם זוכרים שהיה משהו כזה? ברוך השם שכחנו. מישהו זוכר דבר שלא... כזה? כן, שהפגינות האלה והשימה הזאת לא יחזור. ואיזה אהבה, איזה טירוף, משהו מדהים. זה מעבר לכל גדר טבע והיגיון. ואלה הנערים, שהרבה פעמים אנחנו מסתכלים על הנוער שיש היום, עם התרבות הקיימת שיש היום, אנחנו אומרים, מה יצא מהם? דור המחשב, ודור ההייטק, ודור שכל היום עם פלאפונים, לא מחוברים לסביבה, מחוברים רק לעצמם עם אוזניות, לא רואים אף אחד ממטר, ואם הם רואים משהו ממטר, זה באזורי הבילויים, ששם גם עושים דברים שהם לא הכי טובים שיש בעולם. ופתאום אתה מתגלה שמעבר לכל הכיסוי החיצוני, בזולה ומחוץ לזולה, חבר'ה שבאים מבתים דתיים, וחבר'ה שבאים מבתים לא דתיים, חרטה, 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 אין, אין, נגמר. יש יהודי, עם נשמה חלק אלוקה ממעל. קטגוריה אחת, שלפעמים זהו. שלפעמים הוא עלה דרך מציאות, ששם גידלו אותו בתורה ומצוות, ולפעמים הוא גדל בתוך מציאות ששם לא גידלו אותו בתורה ומצוות, אפילו הפוך. אבל הנשמה היא אותה נשמה, נשמת ישראל היא קודש קודשים. רוצה, עושה, כוספת. איזה דיבורים? אני שמעתי מהם דיבורים שאתה אומר, בוא נה, זה ימין קיצוני של פעם. שהיו אומרים עליהם עשבים תושים, למחוק את עזה, למחוק את החמאס. די! איזה דיבורים? זה דיבורים של רוז. זה לא דיבורים של יאוש. זה דיבורים של רוז. שכשיהודי אומר, אני רוצה לנקום באלה שרצחו, זה לא דיבור של יאוש, מה שווה פעמים שאנחנו מסתכלים על אנשים כאלה שאומרים על נקמה, את המילה נקמה שמו כדבר מאוד שלילי. לא, יש פה עכשיו דיבור גם של נקמה. מאותם חבר'ה שפעם היו בזים למילה הזאת, אמרו, זה קיצוני, ימני, עשבים שוטים. הם עכשיו אומרים את זה. כי מתברר שלנקום את נקמת ישראל, כמובן בצורה הנכונה, על ידי חיילי צה"ל, נקמות השם. זה גדלות עם ישראל. זה ערך עצמי שאנחנו מאמינים בעצמנו. שאני לא רוצה לנקום את הדם שלנו, זה אומר שאני מאוד מושפל, שאני מוותר על הדם שלי, שאני לא רואה צורך להגיד, בונה, אני פה ישות בעולם, אני פה בן אדם בעולם, ואף אחד לא ייגע בי. זה נקודה של עוצמה. וזה הנוער. וכולם. גם דור המחשבים והמסכים. אתה היית בגולני, לא? אני הייתי גולנצ'יק. עזרתו התברך. מה עשה לך שראית את התמונה של חיילי גולני? עומדים בפרלמנט של חמאס, אני קורא פרלמנט, כאילו יש להם איזושהי ממשלה באמת. אין כלום, אבל זה דווקא מאוד התלבש לי. אמרתי, וואי, זה גאולה, זה ממש מלכות בית דוד, בהתגלות אמיתית, ולא סתם העץ של גולני, זה עץ זית. עץ זית זה עץ עם שורשים מאוד עמוקים וזית, אנחנו יודעים שישראל נמשלו לזית, וזית אנחנו יודעים שכשיוצא ממנו השמש, בשביל שיצא ממנו השמן צריך הרבה קטיטה והרבה קיטוש, ונכתשנו, וכנראה שיצא מאוד שמן, השמן יוצא עכשיו. הכי קטית בעולם. ממש, שמן קטית, וזה קידוש השם ענק, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שאין מקיפין בחילול השם. והקדוש ברוך הוא מבקש ממנו, אומר לנו, ונקדשתי בתוך בני ישראל. ונכון שהרב קוק אומר שגדול קידוש השם שבא מתוך חילול השם. ואמר לי, זה גם איזה יהודי, אמרתי לו, די! עכשיו אנחנו רוצים קידוש השם מתוך קידוש השם. אנחנו לא אמורים לבקש שיהיה חילול השם, ואז מתוך זה יצמח קידוש השם. לא, לא, ממש לא. ההפך. אנחנו אמורים להילחם, אם כבר היה חילול השם, אז מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיצא מזה קידוש השם גדול. אנחנו רוצים עכשיו רק קידוש השם. אבל כשאני מבקש מהקדוש ברוך הוא, לא רוצה חילול השם. ואם הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לא לחלל את שמו, ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מקיים את כל המצוות שהוא מבקש מאיתנו, מקיים בעצמו, אז הוא אמור קודם כל לא לחלל את שמו. הוא מצד עצמו, כי אם הוא מחלל את שמו, מה הוא יכול להגיד לנו? אם המלך מחלל את שמו, מה אנחנו נגיד? אז הוא צריך, ואת זה אמר לי נער, אמר לי, תשמע, תגיד לקדוש ברוך הוא בשמי. למה הוא לא יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא? לא, כי הוא עצבני על הקדוש ברוך הוא. אבל זה שהוא מדבר איתי, לקדוש ברוך הוא, זה אומר שהקדוש ברוך הוא אישו. הצינור נמצא. הוא רק הרגע עצבני. הוא אמר לי, תגיד לקדוש ברוך הוא בשמי, שאם הוא רוצה
באמת שיהיה פה עם שיואב אותו וירצה אותו, שיתגלה. אנחנו נמצאים במציאויות שמה הוא רוצה, מה הוא מצפה מאיתנו? שאנחנו נראה את כל ההרג, את כל הזה, ונגיד, וואי, איזה אלוקים רחמן, איזה אלוקים טוב. אז תגיד לו שיתגלה כבר. אנחנו רוצים אותו, אבל קשה לנו עם המכות. זה קריאה אמיתית שהנוער אמר. שנוער שאני שמעתי אומר. ממש בתוך המציאות הזאת. אני לא השתקתי אותו. ולא אמרתי לו, איך אתה מדבר ככה על הקדוש ברוך הוא? אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה בתוך המילים של הנער הזה כמה הוא רוצה. גם כשהוא יורה עליך כל מיני יריות ואומר אמירות מאוד קשות, למה הוא אומר את זה? כי הוא רוצה אותך. הוא רוצה אותך, הוא באמת, אנחנו בדור של בלבול מטורף. אנחנו בדור שמה, מה, מה נגיד, מה? אמר לי זה נער, אמרה לי זה נערה. נו. ביום של שמחת תורה, שבו הקדוש ברוך הוא למדנו באולפנה ולמדנו בכל מיני מדרשים, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, זה היום שלי ושלכם. עד עכשיו בכל חג סוכות הייתי עם 70 אומות העולם. עכשיו, סוליקו, אני ואתם לבד. וביום הזה הוא דופק לנו את הצורה. זה דיבורים של הנערה. ביום הזה הוא דופק לנו את הצורה. אני לא אמרתי לה, לא אמרתי לה. אני אמרתי לה, את מה שאת אמרת, אני מתפלל בתפילת 18. כן. כי אני יודע שאת אומרת את זה מלב כואב ורוצה את הקדוש ברוך הוא, ולא מהצד שנראה כועס. כי בעומק את רוצה אותו. היא אמרה לי, נכון. אז יאללה, שיתגלה. אנחנו אחרי 2000 שנות גלות. וחטפנו התקף לב. אשתי חטפה התקף לב. והיה לה קרישים במוח. ובגלל הקרישים במוח נעלם לה הזיכרון. והיא לא הכירה אותי בהתחלה. היא כל כך שכה ממני, ונתנה לי מכות. האם אני בגלל המכות כעסתי עליה? לא, אני הבנתי שזה נבע מהקרישי דם שהגיעו למוח ופגע בזיכרון שלה. אז היא לא הכירה אותי, אז היא לא רצה שאני אתקרב אליה. כי לא זכור לה שאני בעלה. אז מתוך נאמנות שאני מצאת בתוך ה-DNA שלה, היא נתנה לי מכות. שיח. אמרתי לקדוש ברוך הוא, ולא כעסתי עליה, ואני בשר ודם ולא כעסתי עליה. אמרתי לקדוש ברוך הוא, 2000 שנות גלות, זה התקף לב. שואה זה התקף לב. בערי רעים, במסיבת טבח של כל הטבח, זה התקף לב מטורף. נשלחו לנו גם קרישים למוח. בתוך 2000 שנות גלות, מה? תרבות המערב, כל תרבות הקלוקלת שחדרה למוחות שלנו, שיבשה לנו אותו, וגרמה לשיחה, כמו שפגע בזיכרון של אשתי, זה גרם לשיחה. ובשם אותה שיחה נתנו מכות לקדוש ברוך הוא, הלכנו נגד התורה והמצוות שלו, ונגד הדוסים שלו. אז מה, הקדוש ברוך הוא אמור לכעוס עלינו? זה מהתקף לב, לא כועסים בן אדם שחטף את כאב לב, והלכו הזיכרון ולכן הוא נותן מכות. מה כן צריך לעשות? איך אני מחזיר לאשתי את הזיכרון רק באהבה? עוטף אותה, באהבה, תני מכות, הכל בסדר. יופי, העיקר שאת חיה וקיימת. הקדוש ברוך הוא, אם עם ישראל בועט בך, זה סימן שהוא חי וקיים. כי עם מת לא בועט בך. אז קודם כל תשמח על זה שעם שלך, למרות שהוא בהתקף לב מטורף של 2000 שנה, כולל מה שקורה עכשיו, הוא חי, קודם כל תרקוד על זה שהוא חי. מה אתה מדבר לי על זיכרון? אנשים אמרו לי, אשתך מתפקדת? אז למה כרגע את הזיכרון? הקדוש ברוך הוא, עם שלך חי בארץ. אחרי 2000 שנות גלות, עזוב את הזיכרון, שכחו אותך, לא שכחו אותך, יאללה. חבק אותם על עצם זה שהם נמצאים פה, ביי. נגמר. שאתה תחבק אותם על עצם זה שהם קיימים פה, אתה תראה שהזיכרון יחזור לאט לאט. וזה, אני אמרתי עוד לפני שמחת תורה. אני אמרתי את זה עוד בכל מיני שיעורים שאמרתי מתוך המקום שלי, שראיתי את זה מול אשתי. אבל כשהילד הזה, שהנער והנערה, וכל אחד בצורתו, בצורתה, אמרו לי את זה לקדוש ברוך הוא, אמרתי, בוא נע, את מה שאני אמרתי, זה זה. זה בדיוק מה שהם אומרים. אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, תתגלה. אז הקדוש ברוך הוא, פשוט תתגלה. פשוט. זהו. מה זה להתגלות בשבילך? מה זה, זה מסע קומטה? מה, אתה צריך לעלות על האברס? אתה הכל יכול, הכל קטן עליך. ואתה לא יכול להגיד לנו, טוב, אתם
עוד צריכים תהליך. די, אנחנו אחרי 2,000 שנות גלות כבר, די, ובכל זאת לא שכחנו את שמך. בכל זאת לא שכחנו את שמך. הייתי בקיסריה, כשהלכתי לעכו, ואז הלכתי להביא גם דברים מקיסריה. צוות של דובדבן. נסעתי, קודם כל, הכניסו אותי לשכונה, שזה מוזיאון. כל בית שמה שווה את כל שהוא תחל והגבעות. ביחד. בית אחד, ככה. והם פתחו שמה בית ענק. וקראו לי שמה להביא כל מיני דברים לחיילת דובדבן. זה הבית של ביבי? לא, לא הבית של ביבי. אני נכנס לשמה, אני השליח רק. ויוצאות לי שמה נשים עם גופיות. ממש קפלניות, רק מסניף קיסריה. אתה רואה, אתה... לא צריך לדבר יותר מדי. והם קיבלו אותי בכזאת אהבה. הנה, הגיע המלאך, הגיע... לא מכירות אותי. אני באתי עם הציצית. ואלה הם הגופיות. ואני התרגשתי, נכנסתי לבפנים. זה אולם, זה לא סלון, זה אולם. יושבות שם ים בנשים, ים בגברים, מכינים אוכל, מכינים צ'ופרים, מכינים ציורים עם ילדים שיש שם. כולם לא דתיים. ואז היא אומרת לי, בוא, אני רוצה לעשות לך סיור. היא לוקחת אותי שם, לתוך איזה מטבח ענק, שזה מטבח של בית. לא של ישיבת מרכז הרב, של בית. והיא אומרת לי, תדע לך, הכשרנו פה את הכל. וכל זה הולך לחיילים, שגם החיילים הדתיים שלנו שפקפידים על כשרות, הבאנו את הכשרות הכי מעודרת. שקשר למאדרין, שיוכלו, הכל חלק, הכל טוב, הכינו שם 2,000 מנות לחיילים באותו ערב. בסדר? מטורף. ואז אני מעניס כל מיני ציודים, ואז רצה אליי איזה אחת עם גופיה, וארגז ביד, ואומרת לי, את הארגז הזה אתה לא שם לא אחורה ולא על הכיסאות האחוריים. אתה שם עליך. חשבתי, זה דברים שבירים. משהו, לא יודע, אתה חשבתי אולי זה ציוד, אמצעי לחימה, כי הם הכניסו להם גם, הם, היו צריכים אמצעי לחימה שם, כל מיני כאלה שאת, אז כן. חשבתי שזה האמצעי לחימה, אמרתי, מה זה דברים שבירים, זה אמצעי לחימה, בסדר, בסדר, תרגעי. הם אומרים לי, מה אמצעי לחימה? יש פה ספרי תהילים, אני רוצה שיהיה לכל חייל באפות שנכנס, ספר תהילים, אמרה זאת עם הגופייה. מטורף! אמרתי, ריבונו של עולם, אתה לא מסחרן בין הגופיה לבין הספר טילים ומביא עכשיו משיח? רק על זה תביא משיח! ובכל זאת לא שכחנו את שמך! נגמר, ביי! נגמר! ריבונו של עולם, יהיה רצון שהצעקה הזאת מנערי ישראל שהקריבו את הקורבנות אחרי מתן תורה, דווקא את הנערים שלחו, שינערו, ינערו את העולם! התנערים מעפר קומי, זה רק נוער. המבוגרים צריכים להתנער מה... מהכוח העוצמתי שיש לנוער, לחבק אותם ולדעת שזה דור העתיד. החיילים של היום שנכנסים ומוסרים את הנפש, זה הנערים שלפני 2, 3, 4. בדיוק. זה אלה שסכנו עליהם, ודור המסכים, ודור ההייטק, ודור כל העניינים. הנה, הנה, זה אלה. הכל מתגלה. ואני אסיים רק בדבר אחד, שזה לא קשור דווקא לנוער. יש זמן? יש לך זמן, אל תדאג. דבר אחד. תוכנית 4 שעות, אל תדאג. הדוד של אשתי... הוא גר באלמטה. הוא נשוי לגויה. אלמטה? באלמטה, קזחסטן. בסדר? מכילה שלא הכרתי. הוא היה כבר בצבא הרוסי, הוא... מדבר איתי כאילו, אתה יודע, ליד שבוטלוחי אני שם מעטה. עוד הכל משם הזולה. הוא היה בצבא של ברית המועצות. הוא דרגה מאוד בחירה. בסדר? צבא הרוסי. בצבא הרוסי, ועכשיו זה מחולק, והוא נמצא שם ב... בקזחסטן באלמטה, הוא נשוי שם. הבן שלו, סשה, שהוא בן דוד של אשתי, הוא אח של אבא של אשתי, נהרג כי הסתכלו עליו כיהודי, כי האבא יהודי, זה אבא של אשתי, אשתו גויה, אבל מבחינתם זה הולך על פי האבא, אז הבן הוא יהודי, והוא נרצח כי הוא יהודי. נטו. אז יש... גוי שבא משורש יהודי של אבא יהודי, הניצוץ שלו נרצח בגלל, הוא גם בן עולם הבא נראה לי. ולא ידח ממנו נידח. והוא דרגה מאוד מאוד בחירה, והוא מעצבי האסטרטגיה הצבאית שמה. והוא אומר, אנחנו עוקבים עליכם כבר כמה חודשים.
וכשאנחנו ראינו את כל המלחמות שהיה לכם ברחובות ורפורמה וכל העניינים, אמרנו, וואלה, זה זמן שהאויבים יכולים להקות בכם עכשיו, ואתם יכולים לגמור אתכם עכשיו. יכולים לגמור אתכם. וכשקרה מה שקרה, היינו בטוחים שהנה זה בא. הנה זה בא. ואמרנו לעצמנו, באסטרטגיה שלנו, כך הוא אומר, ישבנו שם בפיקוד, ואמרנו, זה הסוף של מדינת ישראל. כי שידחנו בין החוסר אחדות לבין מה שקרה, והבנו שזה תוצאה ישירה, והנה. ואז הוא אומר, אנחנו שבוע אחרי, הוא התקשר אל אשתי, שבוע אחרי מה שקרה, והוא אומר לאשתי, ישבנו בפיקוד היום, ואני מתקשר אליך מה הפיקוד, שינינו את כל האסטרטגיה. פתאום אנחנו רואים שהעם הזה שכל כך נלחם אחד בשני, אצלנו, אם היה קורה דבר כזה, היו רוצים אחד או שני בתוך המלחמה. אבל פה אנחנו רואים שאתם פתאום מתאחדים, ופתאום האמר הפורמה, לא רפורמה, כן רפורמה, מתאחדים, דתיים, חילונים, כולם ביחד, באחדות אחת גמורה, ואני אומר לך, כך הוא אמר, עכשיו רוצנו הערכת מצב שלנו, שמדינת ישראל הולכת לנצח, כי התברר לנו, כך הוא אמר, גוי, לא, יהודי, אבל נשוי לגויה, התברר לנו, ואומר את זה עם חבר'ה קצינים גויים, שהמלחמה והמחלוקת שהייתה בכם, כך הוא אמר, היא רק מבחוץ, בפנים אתם מאוחדים. כי אם בשעה קשה, כל המחלוקת התפרקה, ונוצרה אחדות, סימן שבעומק שלכם, גם כשאתם חולקים, אתם מאוחדים בפנים. ולכן אתם תנצחו, למרות כל הירידה שהיה לכם במחלוקת. וזה ברור לנו שאתם תנצחו. זו אמירה של יהודי שלא למד בישיבת מרכז הרב. בסדר? ספק אם הוא שמע על ישיבת מרכז הרב. הוא לא שמע. בסדר? אבל זו הסתכלות שהוא אמר דרך המציאות שההחלטה הפיקודית שלהם באסטרטגיה זה גוי, אם הוא היה יהודי יחיד שם. אני לא חושב שאי אפשר לא להתעודד מזה. בסדר? שבא איזה רב ואומר לנו שבעזרת השם נצליח, לא, אבל כשבא... ממנו מצופה שיגיד את זה. כן, אבל כשבאים גויים ואומרים שמההסתכלות של מה שאנחנו רואים בכם אתם תנצחו, אז אפשר להגיד חוכמה בגויים תאמין. לא בגלל הנשק, אלא בגלל האחדות. ירצון שנזכה באמת לאחדות הגדולה הזאת, האדירה הזאת, שהיא מתבטאת במבוגרים, בנוער, בשיתופים של הנוער, ושהם הבנות שלי, וראיתי בנות מהזולה, וראיתי בנות שנמצא איתן בקשר, אני עכשיו לא יותר מדי בפעילות בגלל כל המציאות של אשתי, אבל למצוא איתי בקשר, והן יכולות ללכת להתנדב בכל מיני מקומות ששם עם אנשים שהם הפוכים מכל הדעות להם, ועושים את הכל ביחד, וזה ינצח בעזרתו יתברך. כי כשמתאחדים שני יהודים, ופה זה הרבה יהודים, לא רק שני יהודים, יש פה ייחוד של הקדוש ברוך הוא. כי כל יהודי הוא חלק אלוק ממעל, אז מתאחד פה הייחוד של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא איש מלחמה, והקדוש ברוך הוא בעל מלחמות, ובגן שרה, תמיד כשהיינו רבים, וזה היה אומר, אני אביא את אח שלי, אני אביא את בן דוד שלי, אני אביא את אבא שלי, והיה תמיד האחד שאמר, אני אביא את אלוהים, ואז כולם שתקו. אז אנחנו נביא את אלוהים. אין ספק. אין ספק. הראל חצרוני, מהזול של חצרוני, שלא יהיה ישראל... אנחנו יושבים פה עם אורן אסולין, תושב קידה. המנהל של אזולה. המנהל של אזולה. של אזולה. מה? המנהל של אזולה. אמרתי. המנהל האגדי של אזולה, לא סתם. שברוך השם עושה חיל. אתה רואה, אתה רואה את הפעילויות שאתם עושים. אין בליבה ואין מדרשת זושה. ואין בזולה עצמה, ואין בבינה, וכל התוכניות השונות שיצאו מתוך הזולה. איפה אתה מופתע? בסדר? איפה אתה מופתע מההתנהלות של הנוער היום? בוא נאמר, לכל במצב הרגיל, בהתחלה של כל המלחמה וכל האירוע, הרגשתי שנכנסו פה לאיזה מוד קורונה. אותו דבר, לא להתקעה, ולא זה, ואין לימודים, וכאילו... זום, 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 זום. וכולם כזה, זום, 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 וכולם הולכים להיות קבועים. ברוך השם שהתעשתנו מהר מאוד.
קבועים מלשון קבוי. כן. והבנו שבעצם אנחנו לא בקורונה, אנחנו במלחמה, וזה אירוע אחר לגמרי. וחייבים להיות בשטח, לפגוש את הנוער, לפגוש את עם ישראל, ואתה רואה נוער מלא, מלא בעוצמות, מלא באנרגיות, רק תן להם מה לעשות. מדהים, מדהים. במקום שהוא כל היום במסכים, במקום שהוא מבועסים על החיים, במקום שהוא בפחדים ובטרדות, אז יש גם את הצד הזה שחששו וזה מלחמה, אבל מצד שני, איזה התנדבות, איזה רצונות, רק רוצ... והזול הייתה מפוצצת. העיר, אחד הדברים המפתיעים, מרכז העיר ריק, והזולה מפוצצת. זה עוד לא קרה לנו. בדרך כלל הזולה... כן, בדרך כלל העיר מפוצצת, גם הזולה מפוצצת. עכשיו העיר ריקה, והזולה מפוצצת. הם לא באו סתם. כל סגור, הברים סגורים. כל סגור. המסעדות סגורות. כן, היום פותחים קצת, אבל בשבועות הראשונים, והחבר'ה באו, הם באו בעצם כי הם רוצים לשמוע בשורה. אבל יש לכם גם מלא חבר'ה מהדרום, מהצפון, כאילו כל מי שמגיע לירושלים היום נכנס לזולה. כן, עכשיו שכל ה... המשת עשינו איזה פלשבק מימי גירוש גוש קטיף. אותם מלונות, כמעט אותם אנשים, לפחות בקרבה הפיזית, העיר מלאה באלפי אנשים מהדרום. בהתחלה כולם התכנסו מהאלם בתוך החדרים, בתוך המלונות, היה קשה אפילו לדבר איתם. וככל שהזמן עובר, וכמובן שזה אירוע מטורף, הם לא בבית, זה משפחות עם ילדים, והנוער מתחיל לחפש מה לעשות, והם יוצאים החוצה, וחבר'ה שמגיעים לזולה, אבל הם יודעים למה הם באים. הם רוצים לשמוע ממש דיבורים של אמונה. הם רוצים לראות מבט אחר שירים להם את העיניים, להסתכל על כל המציאות הזאת במציאות של אמונה. בעיניים אחרות לגמרי. אפשר, אני חושב שעם ישראל משקף את זה. אם הבנתי שחזרו 300 אלף ישראלים לארץ. יותר, אני חושב 320 אלף. 300... אבל הם יודעים שהם חוזרים לארץ להתגייס, תכנית, זה לא... זה לא הגיוני. בוא נחזור לארץ כדי לתרום דם ונחזור. לא, לא, לא. חזרים ללחם, חוזרים לתרום, חוזרים. לא שם זה בתרומת דם. חלילה. כסף חוזרים, כאילו, במצב נורמל, אתה אומר, רגע, אני נשאר פה קצת, נראה לי מסוכן בארץ, אני לא חוזר עכשיו, וזה... עכשיו, התנועה, אני רואה, עם ישראל זה... כשיש לו ביטחון, אז אין לו היגיון. תראה מה קרה באוקראינה. התחיל מלחמה, כל הגברים ניסו לברוח, כל המשפחות ניסו לברוח, נכון? לא צריך לנסות לדמיין מה היה במלחמת... אוקראינה וברוסיה, נכון, שתי... זה כמה קורה עכשיו, בדיוק מה שקורה עכשיו, עכשיו אתה רואה, בסדר? שמדינת ישראל זה 100, כאילו, הפוך, 180 מעלות. באוקראינה פורץ מלחמה, בורחים, נכון? גם מרוסיה בורחו, במדינת ישראל פורץ מלחמה, כולם חוזרים. אנחנו עזועים. שם שהנשמה... זה לא הגיוני, כן? אבל הנשמה מעוררת את האנשים לחזור, כי הנשמה מרגישה שיש פה משהו גדול. והנשמה לא רוצה להפסיד את זה. וכל מי שיש בקרבו נשמה יהודית, היא רוצה לפרוץ החוצה. בטח מי שגר בחוץ לארץ, בטח מי שגר כאן. זה כמו, אני אומר, יש תוספת שבת, בשבת יש תוספת נשמה, אנחנו בתקופה של תוספת נשמה. ואתה רואה את זה בפועל. אני אומר... תמיד אנחנו מסתכלים על, על, כאילו על, על האחרים שמתחזקים, פתאום מתמלאים באמונה, ואמרתי לבנות במדרשה. הדבר הכי מדהים, שמה שהיה נראה לפני כמה שבועות רחוק כמזרח ומערב, היום הוא הופך להיות משהו שהוא טבעי. אבל אני אומר, גם אנחנו. גם אנחנו שלכאורה אוחזים בחיי אמונה וחיי... מה, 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 מה הנקודה שבה אנחנו גם מתקדמים? ואני חושב שההרגשה הכי חזקה זה אצלי לפחות. בחוש, אהבת ישראל עוד יותר מתעצמת. אהבת ישראל שבוערת בלבבות היא מטורפת. לראות את עם ישראל זה להתרגש. כל יום, אני אומר, כל יום, כמה פעמים ביום אני מלא בצמרמורת ובדמעות שאני פוגש את עם ישראל, בין אם זה בתקשורת, בין אם זה במציאות בירושלים ובמקומות שאנחנו נמצאים. זה, אומר, אפילו נאמר לשבח הצוות של הזולה. שאלים את כל הסיבות שבעולם לכאורה, לא לפעול. מדריכות שהבעלים מגויסים, נמצאים בצפון ובדרום, והם לבד בבית עם 5 ו-6 ילדים. וכל אחד המצוות המסובכת שלו, וכולם אמרו, באותו שבוע הראשון שפתחנו את הזולה בלילה, אמרו הנני, הנני, ובאו והתייצבו, ומגיעים... ואמרו לי שהם לא מאמינים, אני לא מאמין שאני מגיע. כן. לא מאמין שאני מגיע. אבל אני פה. נכון? דבר אדיר. משהו מבפנים דוחף אותנו, ואנחנו מבינים שיש פה משהו גדול, ולא משנה, עכשיו אין חשבונות. אין חשבונות. אנחנו רוצים להיות חלק מהדבר הגדול הזה,
ולראות, לראות ההתפתחות הזאת. אומר, וזה, זה, היום היה לי עוד, עוד איזה משהו שברור, אמרתי, טוב, חבר, אנחנו בעורף. ולפעמים אתה מסתכל על החזית, אתה אומר, די, אם הייתי בעזה עכשיו, הייתי... לא, עם ישראל במלחמה. כולם, מי שבעורף ומי שבחזית. אנחנו מתחזקים מהחיילים שבחזית, והם לראות את המורל שלהם, זה מחזק אותנו ומשמח אותנו, והם מתחזקים מכל רגע ורגע שמי שהוא בעם ישראל מצליח להרים את הרוח של עצמו, באופן ישיר זה מעביר כוח ורוח לחזית. ואני שומע את זה מחיילים בשטח. איך הם מתמלאים בעוצמות כשהם רואים מה שקורה. והמשימה שלנו, אני אומר, לפגוש את האנשים, ואולי יש כל מיני אולי ערוצים שלפעמים מנסים להוריד את הרוח של עם ישראל, או לקחת אותנו למצב של יש פה כאוס ומשבר, ועם ישראל לא מתחבר לזה. אבל גם אם מישהו מתבלבל, התפקיד שלנו, להרים את הרוח. כי כשאנחנו מרימים את הרוח, זה משפיע על החיילים בחזית. וכשהם מרימים את הרוח שלהם, גם זה משפיע עלינו. ואחד הדברים שאני מרגיש, הביא את זה פעם הרמב"ן, הביא שכאילו הוכחה, שארץ ישראל מתרגשת שעם ישראל חוזר אליה. ארץ ישראל היום, באזור הדרום, בחבל עזה, ארץ ישראל מתרגשת לראות שחיילי רגלים, ישראלים, יהודים, קדושים, דורכים על האדמה שם, ולא בזועים ושפלים נאצים חמאסניקים, שהם מנסים להשתלט על חתיכת קרקע שבכלל לא שלהם. ארץ ישראל מתרגשת, ואיך זה מתבטא? אדמה מוציאה פירות. זה בעצים. מה זה קורה באדם? שוממו עליה אויבכם, זה היה אחד מהכללות פרשת נחוקותיי. נתתי נשמה לארץ עליה. איך זה מתבטא בבן אדם שהוא מתחבר לארץ? זה התעצומות הרוחניים והפיזיים שהוא מתמלא. וזה, אני מרגיש שהארץ היום מחזירה ונותן לנו את הכוח. כל צעד וצעד שאנחנו חיילנו דורכים בעזה, ארץ ישראל מתרגשת ומחזירה לנו בעוצמה אדירה. וזה משפיע על כל עם ישראל, בכל מקום שהוא נמצא. זו ההתעוררות הפנימית הלא הגיונית. כי עם ישראל אולי לא עם הגיוני. אף פעם לא היה לנו היגיון. השאלה שאני הכי מקבל מהורים, מה לעשות היום, זה הילד שלי לא רוצה להישאר בלימודים, הוא רוצה ללכת להתנדב בגבול עזה לקטוף פירות. מה לעשות איתו? שילך להתנדב. אני אומר, איזה דילמה. אתה שומע את השאלה? כאילו, אתה בעצם אומר לי, הבן שלי, את מה שהוא עשה ביום יום, הוא לא רוצה לעשות היום, הוא רוצה ללכת למקומות הקשים, כדי לעמוד כל היום בשמש, ולקטוף פירות וירקות, בסדר? כדי לוודא שהפירות לא נזרקים, וכדי לוודא שהירקות מגיעים לאיפה שהם צריכים... זה שאלה בכלל? אתה יודע מה? הסתכלתי על זה ככה. אני חושב שאנחנו מצאים בתקופה שחבל לפסס אותה. לימודים אפשר, אני לא שאני נגיד לימודים. אף שמול אמר, זה רגע של גדלות, כמו שבריאת מדינת ישראל, וכמו ששת הימים. זה רגע שהוא כל כך גדול, ואני כל כך מסכים. זה מרב שמו שאני צריך את ההסכמה שלי, אבל זה רגע כל כך גדול שאנחנו לא קולטים עד כמה הוא גדול עדיין. אני חושב שיותר גדול ממששת הימים, מכל הדברים האלה, ששם זה היה עוד משהו בדרך, אנחנו בסוף. יש פה איזה סוף מטורף כבר, גורשנו מגוש קטיף. עכשיו, אחרי אותו גירוש, אנחנו חוזרים לזה חבל ארץ, גם אם עדיין זה בכלל לא בהסתכלות של מדינת ישראל. ולא גורשנו מירושלים וחזרנו לירושלים? כן. ששת הימים? כן, אבל ירושלים, באיזשהו מקום, לכל עם ישראל בקונצנזוס, יש איזה לב לירושלים. גוש קטיף זה די מחלוקת. ובכל זאת אנחנו חוזרים לאותו מקום ששם גורשנו בגלל איזה מחלוקת שהייתה בעם ישראל מטורפת. זה מקום הרבה יותר גדול שכשאנחנו חוזרים לשם, וחוזרים לשם לא רק ימניים, גם חבר'ה שהם בצד השמאלי, אבל הם חיילים, הם שמחים. שהם נמצאים שם. לא, לפני רגע אמרת, וזה גדלות הרבה יותר גדולה. לפני רגע אמרת, שאתה כבר אין ימני, אין שמאלי, אין אשכנזי, אין ספרדי, לא, אני עושה זה לעצים דתי, את העניין. ואז אתה אומר לי... לא, אין. החלטנו, כולנו יהודים, נגמר. נכון, אבל אני אומר את זה דווקא בשביל לעצים את מה שאמרתי מקודם. שגם אלה שהיו במפה השמאלית, שמחים שהם עכשיו בחוף בעזה. גם היהודים הקדושים והנפלאים. גם היהודים הקדושים האלה. שפעם היו שמאלנים, ועל זה נאמר, ימין ושמאל, תפרוצי. תפרוצי, כשימין ושמאל מתאחדים,
אז תפרוצי, תפרצי. ומי זה בן פרצי? זה המשיח. אז חבר'ה, אני חושב צריך להכין את הבגדים. התנערים מהפרקומי, לבשי בגדי, תפרטך עמי. נכון? אני חושב צריך להכין כבר את הציודים בדרך לבית המקדש, לקחת מנות חמות, כי לא ברור שתמיד יהיה לנו את היכולת, לא, אני בדרך. אני חושב שאנחנו למדנו בשישה שבועות האחרונים, איך עם ישראל יכול להוציא מנות בלי סוף. בטורף. תקשיב, כמו שאמרת על הבית בקיסריה, אתה יודע כמה מסעדות יוקרה שמתגאות בזה, או התגאו בזה, שהן לא קשרות. הכשירו. הכשירו את המטבחים, כדי לוודא שהם יכולים להוציא מנות לחיילי צהל. כאילו, אנחנו, אני מרגיש כאילו לפעמים אני צריך לצוות את עצמי, כדי להרגיש שזה אמיתי. ואין ספק, ויש רגעים כואבים, אנחנו לא מתנערים, בסדר? שלושתנו, וגם הרב, איבדנו פה חברים, ואיבדנו פה ילדים של חברים. ילדים של קרובי משפחה. בתקצר רציתי להגיד שמצד אחד אנחנו מרגישים את העוצמה הגדולה ואת האור הגדול שיש, אבל אנחנו אוחזים בתוכנו שתי תנועות. מצד אחד הכאב הגדול שהוא בלתי ניתן להכלה. 240 חטופים, אתם יודעים שהיה שלושה חטופים, הגלעד שליט, כל אחד להגיד את השמות שלהם. זה כל כך גדול שאני אפילו לא יודע להגיד, לשרוק את השמות שלהם, זה 1400 הרוגים, זה לא משהו שאפשר להכיל אותו. מישהו אמר לי שהוא היה שבת בתקוע, והוא התפלל במניין עם שיבי פורמן. באותה שבת כאילו? לא, שבת לפני שבועיים. ושיבי פורמן עומד בקראת התורה, ומקריא את כל ה-240 שמות. לא, אתה יודע, מי שברך כללי לכל השבועים והנהדרים. עומד שם ומקריא את כל השמות של 240. כל כך התרגשתי מזה. ממש התרגשתי מזה. אתה בא ואומר, תקשיב, אנחנו מדברים, אתה יודע, מספר 240, אבל בוא נקמת אותו רגע. בוא נבין שכל אחד זה עולם ומלואו. זה עולם ומלואו, ואתה רואה איך עם ישראל נלחם על כל אחד ואחד. כל אחד ואחד. איך עם ישראל לא מסוגל לקלוט את זה, לא מסוגל לקבל את זה, שיש פה חילול השם. עושה כל דבר לגבי למען קידוש השם. אנחנו אוחזים את שני הדברים, גם את הכאב הגדול, שאני מאמין שעוד יהיה לנו זמן להתעסק איתו, אבל בשעה הזאת, אני מרגיש שבאותם 48 שעות או 36 שעות ראשונות, היה הסתר פנים מטורף. היה אפשר להרגיש את זה גם. כאילו, השמיים נפלו על הארץ. לא האמנו. השמיים נפלו על הארץ, אבל מיד אחרי זה, עינם כלבי התנסה, עם ישראל התעורר כמו אריה. בשצף קצף, הסתרתי פניי. רגע, ממך. זהו. נגמר הרגע. ומה זה שצף קצף? זה כמו הקצף של הקולה. עולה, מיד יורד. הוא לא ממשיך. ואז יש גילוי. מתגלה מה שיש מתחת לקצף הזה. איזה מתיקות ואיזה אור, ואיזה חיבוק אנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא, איזה עוצמות כל המשפחות מתמלות, גם אלה שאיבדו את יקיריהם, גם אלה שפצועים, גם אלה שכרגע לא נמצאים בבתים שלהם, אבל עם ישראל היום בשיא תפארתו, בעוצמות, אם אחרי מלחמת יום כיפור, התחילה תנועת התשובה בעם ישראל, אז היום זה תשובה אחרת, תשובה מהאהבה אני מרגיש, תשובה, לא רק לתורה ומצוות ודתיות, תשובה לאמונה. כי אני רוצה לראות. ללאומיות, בדיוק. מתחיל חיבור אחר, חיבור לעם, חיבור לבורא, חיבור למהות שלנו, חיבור לזהות שלנו, מתוך מקום של גאווה ואהבה. שם אנחנו. זה מדהים. אני מקווה שכל אחד לוקח כמה דקות לבד, ומנסה לקלוט מקור מסביב. כי זה יעבור כל כך מהר, תראה, צ'יק, שישה שבועות עברו, בסדר? וזה יעבור כל כך מהר, זה נכון שעם הרבה רגעים קשים, אבל זה, בסוף זה יעבור מהר, ואנחנו נהיה במצב שבו אנחנו, נגיד, רגע, מה היה פה? מה היה פה? ואני חושב שהנוער יזכיר לנו, כי הנוער חי את זה, הנוער נמצא שם, החיילים יזכירו לנו, הנשים של החיילים יזכירו לנו, האימהות יזכירו לנו, ואנחנו נצטרך להזכיר אחד לשני. כי מהרגעים האלה, מהמלחמה הזאת, אנחנו נצא הריות לביאות בטירוף. אז
אני רוצה להודות לכם. באמת. גם לך אורי מנהל הזולה, גם לי מייסד הזולה ואיש השטח של הזולה, הראל חצרוני. ולבני משפחותיכם. כי אני יודע כמה אתם לא נמצאים בבית, וכמה אתם עושים אומן עם ישראל, וכמה אתם נמצאים בשטח עם, עם הנוער. ולצוות המדהים של כל מרכזי הנוער של ה-OU. לחיים פלזנר וכל הצוות שלו, ולכל התליה וקלודי וכל כל החבר'ה המדהימים שעובדים בזולה, כי אתם נמצאים עם האנשים הכי מתוקים, עם הנוער, ואתם דואגים שיהיה מכוון ושיהיה בפוקוס הכי גדול. אז תודה לכם, ממש תודה לכם. תודה למורנו ורבנו, רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. תודה לרדיו גלי ישראל. כאן אבי ברום מסיים אתכם את התוכנית של אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת תולדות תשפ"ד, שנזכה בעזרת השם ביאת גואל צדק היום. אמן. לא נסיים לפני שנזכיר לכם שאנחנו ניפגש כמו כל יום שישי כאן ברדיו גלי ישראל בתוכנית חיים כהלכה עם מורן ורבנו רב שמואל אליהו רב הראשי של עיר צפת, כמו כל יום שישי בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל. לילה טוב, תודה דניאל בן יוסף, תודה מיכאל אנקרמן, ובשורות טובות לעם ישראל.